סיימנו כבר את כל שלבי ההכנה, ההדרכה כבר מוכנה, האוטובוסים כבר עומדים ומחכים, וכל מה שחסר זה רק שכב"ק חיפה. לדרום, לחנוכה דרום, אני יורד אל הדרום, הורס תיקים, עצים, סירים וכמה אוהלים ומלווים, אני מוכן לחוויה. לדרום? לחנוכה דרום? אז בוא נרד אל הדרום. מדריכי שכבה ומרכזים, כולם עומדים ומצפים, הבטחתי שיהיה מחנק. הנסיעה תהיה קצת ארוכה, ובלילות תהיה דיקה, בימים לקום מוקדם ונטייל עד מאוחר, נדליק עוד נר על החנוכיה בהר. חיתוכים, בישולים, מדורות, ארומטיקים, ובעיקר החברים, נעמיס את התיקים, ורק אם כולם מוכנים תפסו כוסות, כי מתחילים בטיפופים. דרום, בחנוכה דרום, אני אהיה שם ואתה, אם לא תצאי אז תתחרתי, כי כל שכבה אצלנו משפחה, אז בוא נתחיל את החגיגה. לדרום, לחנוכה דרום, אני יורד אל הדרום, מדריכי שכבה ומרכזים בצוות הנהגת חיפה, עומדים ומחכים לך. כמה הייתי רוצה שתשלחי לי הודעה עכשיו, יושב פה בבית ומחכה, שום דבר לא קורה בכלל, למה זה צריך להיות כזה קשה? פשוט תגידי כן, אני לא קוסמק, אני לא רוצה שתמרחי אותי, מספיק עם המשחק הזה. מול נרות על חוף הים, שתינו בירה מכוסות מפלסטיק, לפני שעוד הספקתי לדבר קיבלת טלפון ממישהו אחר, החום לאט עלה לי אל הראש, הצד המרוקאי שוב פרץ לו, אז לקחתי את הכיסא ודפקתי לה בראש. סתם, לא זה לא קרה, אני לא עד כדי כך משוגע, בסך הכל בי עשתה התחלה, אבל אמרתי נמשיך זה לא נורא, כן. Alright now, אז המשכנו לדבר, אבל בעצם חיפשתי רגע שבו אוכל להתקרב ולנשק אותך בפה, נשיקה גדולה ומתוקה, לתת לך בוסה רטובה ולנשור לך את השפתיים עד שניפול מהרגליים. אבל כל זה לא קרה, במקום זה השתפנתי ונחנקתי כמו ילדה, עכשיו צריך לחזור להתחלה ולהבין שהטעות זה לא אתה.